אוקיי, פוסט שני בנושא SEO, והפעם אמרנו שנדבר על הנושא של קמפיין לינקים. בעצם איך להשיג לינקים מאתרים חיצוניים כדי לקדם את האתר שלכם. כל מי שעבד עם חבר'ה שהם מומחים בבלק הט SEO, שזה בעצם אומר כל השיטות המלוכלכות להגיע למקום ראשון בגוגל, לא בכך לא חוקיות, לא חוקי זה קצת יותר בכיוון ההאקרים, אבל החוקיות, אבל המלוכלכות להשיג מקום ראשון בגוגל, יודע שרוב העבודה מתמקדת בעיקר בלינקים. לפחות העבודה החוקית מתמקדת בהשגת לינקים. גם מי שעבד עם חברות קידום אתרים מקצועיות יודע שכמו שאמרנו, רוב העבודה מתמקדת בלינקים, בדיוק כמו בדוגמה של קליק היר של אדובי שדיברנו עליה בפוסט הקודם. אבל גוגל שכלל קצת את העסק, והיום לא כל הלינקים שווים, כי הרבה אנשים היום משיגים לינקים בכל מיני צורות פיקטיביות, והוא המציא את המושג של trust rank, של אמון, שבעצם האתרים יותר מוכרים ומובילים ואמינים מקבלים trust rank, שעל ידי לינקים מאותם אתרים מובילים, ה-trust rank מתפשט ברשת בין כל האתרים, ולכן לינקים מאתרים מובילים ואיכותיים נחשבים הרבה יותר מסתם לינקים מאתרים לא ברורים או לא ידועים או אתרים חדשים שגוגל לא כל כך מכיר. ולכן חשוב לדעת שלא כל הלינקים שווים. אז איך משיגים לינקים? אז יש למעשה שתי אפשרויות מרכזיות להשיג לינקים. ניסיתי לחלק את זה בצורה פשוטה. אני בטוח שיש עוד דרכים, אני אגע בדרכים המרכזיות, ומי שיהיה לו עוד מה להוסיף מוזמן להוסיף בתגובות ולעזור לכולם. אז האפשרות הראשונה זה להשיג לינקים מהרשת הקיימת. זאת אומרת, יש רשת אינטרנט היום, אפשר להשיג ממנה לינקים בצורות שנפרט בהמשך. האפשרות השנייה זה לבנות רשת אינטרנט חליפית, לבנות לכם רשת אינטרנט קטנה משלכם ולהשיג ממנה לינקים. אז איך משיגים לינקים מהרשת הקיימת? אחד האמצעים העיקריים זה פורומים. פורומים זה אמצעי מצוין להשיג לינקים. צריך לדעת איך לעבוד בפורומים, אני אעשה על זה פוסט נפרד, איך לעבוד נכון בפורומים, אבל חשוב לזכור שפורומים זה אמצעי מצוין להשיג לינקים. שוב, מה זה לינק? זה לא HTTP, לינק זה היפרלינק, הביטוי שעליו אתם מתחרים, שאותו אתם הופכים בעצם ללינק לדף שאותו אתם רוצים להוביל למקום הראשון בגוגל עבור אותו ביטוי. אמצעי נוסף זה פרסום מאמרים. פרסום מאמרים זה אמצעי מצוין להשיג לינקים מאתרים איכותיים. לדוגמה, אם אני יכול לפרסם מאמרים מקצועיים בוויינט, בוואלה או באנגלית באתרים מובילים כמו Easy Articles ואתרים נוספים, אני יכול בסוף לתת לינקים לאתר שלי, עוד פעם היפרלינק, וזה נותן לי לא מעט כוח. נושא נוסף זה החלפת קישורים. אני ראיתי שלמרות שגוגל נלחם בתופעה, אני ראיתי שבארץ האלגוריתם של גוגל עדיין לא כל כך מפותח, ויש הרבה ביטויים שחברות קידום שמתעסקות הרבה בהחלפת קישורים עדיין מצליחות להביא אתרים למקום ראשון. אני אישית מתעסק פחות עם הטכניקה הזאת, כי זה הרבה התעסקות במיילים ושליחת תכתובות לאנשים ובקשה לקישורים וכולי. אפשר לעשות את זה גם אוטומטי, אבל אז זה פחות איכותי. אבל אומרים שזה עובד, אז שווה לנסות. אם יש לכם את האפשרות ואת הזמן, זה כדאי להחליף קישורים. פותחים דף החלפת קישורים אצלכם באתר, נותנים קישורים לאתרים אחרים ומבקשים בתמורה לינקים אליכם. אז אמצעי נוסף להשיג לינקים זה אתרי דירוגים, אתרי דירוגים סטייל דיג, פרופלר, רדיט. יש הרבה אתרים כאלה באנגלית, אין ספור. יש גם כאלה בעברית די מתחזקים עם הזמן, כמו חדש הוט, כמו שווה קריאה. יש כל מיני אתרים כאלה, כתבתי את הרשימה המלאה למטה בפוסט. אתרים טובים גם כדי להשיג טראפיק וגם כדי לקבל לינקים, אז כדאי להשתמש בהם. תכלס לא קשה במיוחד, די פשוט, אולי נעשה על זה גם פוסט אם תבקשו מאוד מאוד. אמצעי נוסף להשיג לינקים, זה אולי אמצעי אולי קצת בעייתי, אני אסביר עוד מעט למה, אבל מי שיש לו כוח להתעסק עם הפוליטיקה של האורחים בוויקיפדיה, שלמרות שזה נראה אתר פתוח, יש שם הרבה פוליטיקה של אורחים, וצריך להכיר את החבר'ה, להפוך להיות אחד מהם כדי לכתוב שם, זה לוקח זמן, אבל מי שיש לו כוח להתעסק עם זה, אז לינקים מוויקיפדיה זה גם כדאי, זה מביא טראפיק איכותי. מה בכל זאת הבעיה? שוויקיפדיה הוא no follow. מה זה no follow? גוגל מאפשר לחלק מבעלי האתרים לשים תגיד שנקראת, לשים פקודה שנקראת no follow, שלמעשה לא מעבירה את הכוח של הלינקים. זה נועד למנוע מאנשים כמונו להשתמש באתר כדי לקחת ממנו לינקים,
אני ראיתי כבר כמה דוגמאות לזה שה-No Follows הוא לא בדיוק No Follow, אבל מי שיש לו אפשרות, הייתי ממליץ לנסות את ויקיפדיה, אין לכם מה להפסיד. ונדבר עכשיו על בניית רשת אינטרנט חליפית. בניית רשת אינטרנט חליפית זה שאתם הולכים, במקום להתעסק עכשיו עם הרשת הקיימת, ובונים מעין רשת משלכם. האמצעי הראשון לעשות את זה, זה לבנות אלפי בלוגים, עשרות בלוגים, מאות בלוגים, אלפי בלוגים, כמה שבא לכם. מה שחשוב זה לא לקשר את הבלוגים ביניהם, כי אז גוגל מסמן אותם, הוא יודע לזהות אותם כחוות בלוגים ולפסול את כל הלינקים שמגיעים מהם. אבל אם יש לכם אלפי בלוגים, בין אם זה בפלטפורמות חופשיות כמו וורדפרס, כמו בלוגר, בין אם זה בלוגים שאתם מערכים אצלכם, בעיקר על ידי שימוש ב-MU, וורדפרס MU, מי שמכיר, שמאפשר לפתוח הרבה מאוד בלוגים, אז זה בהחלט אמצעי מצוין להשיג לינקים. אני עובד עם זה בצורה אוטומטית כמובן, אפשר לעשות את זה ידנית, אבל אוטומטית זה הרבה יותר יעיל. אני משתמש בתוכנה שנקראת בלוגר ג'נרייטור, יש לינק למטה מי שמעוניין, מאוד מומלץ, עוזר לפתוח מאות בלוגים ביום ואחר כך לפרסם בהם בצורה אוטומטית. יש גם כלים כאלה לוורדפרס, מי שמעוניין שיפנה אליי, אני אפנה אותו, קצת יותר לכיוון ה-Black Hat SEO, אבל בסוף זה מביא לינקים וזה עוזר אם יודעים איך להשתמש בזה. חשוב מאוד להשתמש בזה נכון, אחרת תפסלו את האתר שלכם, אבל למי שיודע להשתמש בזה, אז זה מקצר מאוד את התהליכים. עוד אפשרות זה לפתוח עשרות פורומים משלכם, גם בהם לפרסם בצורה אוטומטית, וגם בפורומים האלה אתם תוכלו לקבל הרבה מאוד לינקים שיכולים לעזור מאוד לדירוגים שלכם. אמצעי נוסף שקיים בעיקר באנגלית, פחות בעברית, זה כל מה שנקרא Parasite SEO, SEO טפילי. יש הרבה אתרים באנגלית שמאפשרים לאנשים לפתוח בהם דפים, כמו סקווידו, כמו HubPages. יש הרבה אתרים כאלה שאתם יכולים לפתוח קבוצה או פורום בהם, ועל ידי זה להרוויח לינקים. אפשר לעשות את זה גם בעברית בצורה מסוימת. לדוגמה, אם תפתחו פורום בתפוז, תתחילו לנהל כל פורום אחר ותשתמשו בו להשיג הרבה מאוד לינקים אליכם, אפשר לקרוא לזה גם Parasite SEO. בקיצור, יש עשרות ומיליוני שיטות להשיג לינקים, פשוט צריך להפעיל את הראש, להבין שזה הדבר הכי חשוב, ואז תתחילו לזהות הרבה הזדמנויות. אם מישהו חושב שיש עוד שיטות יפות שלא ציינתי פה בפוסט הזה, אני אשמח מאוד אם אוסיף בתגובות. כמובן שאני אוסיף בהמשך אם אני אתעכב ברעיונות יפים, אבל זה אני חושב בסיס מספיק טוב כדי להתחיל איתו. פורומים, פרסום מאמרים, החלפת קישורים, אתרי דירוגים, ויקיפדיה בצד היותר חוקי. בצד היותר אוטומטי יש את אלפי בלוגים, עשרות פורומים, Parasite SEO, שזה גם די חוקי, אבל מצריך קצת מחשבה אחרת מי שרוצה להתעסק בזה. אז שיהיה לכולנו בהצלחה, עד כאן להפעם, מקווה שאתם נהנים מהבלוג, אשמח לשמוע תגובות.